רואה שרוב האנשים פה זה אנשים שבאו לשמוע ענייני פורים. אז נדבר גם על פורים בעזרת השם וגם על עניינים של פרשת שבוע. גם פרשת השבוע שנדבר יהיו דברים שקשורים לפרשת שבוע, אבל המטרה הסופית של השיחה להגיע לנושא שקשור לפרשת שבוע. אנחנו נמצאים ביום גדול מאוד. דיברנו על זה בשבוע שעבר, אנחנו רק נזכיר את הדברים לאלה שלא היו פה בשבוע שעבר. שמנו לב בהלכה כמה וכמה מקורות שיום הפורים אין בהם שום זכר לענייני החורבן. הבאנו שערי תשובה שמביא בשם ספר מור וקציעה, שהמנהג שנוהגים לשים צלחת ריקה זכר לחורבן, לא נוהגים אותו בסעודת פורים. הבאנו מה שכותב היוסף לקח, שבימי הפורים שותים כדי לשכוח מכל העניין של החורבן. והבאנו גם מה שמביא הספר ילקוט אברהם, ששמים שלט משנכנס אדר מרבים בשמחה, איפה מציבים אותו. אומר הספר ילקוט אברהם, על עמה על עמה אין שום זכר לעניין של ירושלים. חורבן ירושלים אין ביום הזה. והבאנו בשבוע שעבר עד כמה הרמו מנסה למצוא ולעשות דברים שיביאו לאנשים חיוך, עד כדי כך שלצורך העניין הזה הוא אומר שהתירו ללבוש כלאיים מדרבנן, העיקר להתחפש. התירו ללבוש גם כלי אישה על גבר, כך הוא אומר שזה רק לצורך מצווה, והתירו גם לחטוף לצורך שמחת הפורים, והכל כדי להביא שמחה. ודיברנו על זה בשבוע שעבר בהרחבה, שהמטרה של זה היא כדי להשכיח את העניין של חורבן ירושלים, כי היום, יום הפורים, הוא יום מעין השמחה שתהיה לעתיד לבוא, שנאמר אז ימלא שחוק פינו לשונן אורינה, אף על פי שנפסק להלוכה בשוכנו תף קוף סמך, שאסור לאדם למלא שחוק פי בעולם הזה, אבל דווקא בימי הפורים שהוא מעין השמחה של העתיד לבוא, אז יש עניין להגביר את השמחה בפורים, להראות שאנחנו שמחים. הבאנו את הספר מנות הלוי, שהמילה ירושלים במלואה כתובה בתנ"ך בסך הכל 4 פעמים. 664 פעמים כתוב המילה ירושלים, 660 חסר, 4 פעמים כתוב מלא. האחד שנשאר לנו זה מגילת אסתר, אשר הוגלה מירושלים, מגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה. זה על פי הרמב״ם שאומר שכל הנביאים והכתובים עתידים להיבטל חוץ ממגילת אסתר, אז נשאר לנו רק ירושלים אחד מלא, כי בתורה אין ירושלים. הירושלים העתידה, ירושלים מלאה, זה יהיה בפורים, מעין השמחה של ירושלים בבניינה, וזה השמחה הגדולה של היום הזה. היינו רוצים היום לעמוד על שיעור בפרשת השבוע, פרשת צו, אבל הם מכוונים בסוף השיעור, בעזרת השם נמקד את הדברים אל ימי הפורים בכוונה. אני רוצה ללקט איזשהו עניין, ללמוד סוגיה בפרשת השבוע, פרשת צו, וללמוד מן היסוד גדול בעבודת השם לקראת ימי הפורים. בפרשת השבוע עוסקת התורה, פרשת צו, עוסקת התורה בתורת השלמים, וזאת תורת זבח השלמים אשר יקריב להשם. דבר ראשון, אין בשום קורבן מהקורבנות שלמדנו בחומש פרשת ויקרא שום דבר לא נאמר אשר יקריב להשם, לא בעולה ולא בחטאת ולא במנחה ולא באשם, אף אחד לא מופיע אשר יקריב להשם. הפעם היחידה שמופיע אשר יקריב להשם זה רק בתורת השלמים. ורבותינו מיד שואלים למה, מה פתאום דווקא שם מזכירים את תורת השלמים, מה מונח בזה? אז אנחנו נראה בעזרת השם את התשובה של דברי רבותינו, גם חלק במדרשים. שאלה נוספת שצריכה ביור, מה זה המילה שלמים? עולה מובן היא עולה כליל, חטאת בעל חטא, אשם בעל אשמה, מה זה שלמים? מה זה קורבן שלמים? למה הוא נקרא בשם שלמים? אני אקריא מה אומר המדרש, למה הוא נקרא בשם שלמים. אומר התנחומה פרשת צו, ולמה נאמר זבח השלמים שהוא עושה שלום בין המזבח ובין הכהנים ובין ישראל? איך? העולה אין כתיב בשלום, ולא בחטאת ולא באשם ולא אלא בתודה, הכוונה לשלמים ותודה. בואו ראה, העולה הייתה כולה כליל אישים,
החטאת היה דמה ואמוריה על המזבח, ואורה ובשרה לכהן. אבל לישראל לא הייתה ממנה ענה, וכן האשם. אבל התודעה והשלמים הייתה דמה ואמוריה על המזבח, החזה והשוק לכהנים, ואורה ובשרה לישראל. נמצאת עושה שלום בין המזבח ובין הכהנים ובין ישראל. זה הקורבן היחיד שכולם נהנים ממנו. המזבח מקבל את חלקו, המקריב מקבל את חלקו, והכהן מחלקל לחלקו. לפיכך נקרא זבח השלמים שהיא עושה שלום לכל. פירוש דבר, כולם נהנים ממנו, עושה שלום עם כולם. אין לך קורבן שמקבלים ממנו חלקים, כולם, גם המזבח, גם הכהן וגם המקריב, רק שלמים ובהם קורבן תודה. תשובה נוספת, למה הוא נקרא בשם שלמים? אומר המדרש, אתה מוצא כל הקורבנות שהיו מביאים, היו מביאים על עבירות. אשם מביא על עבירות, שנאמר פסוק בספר עזרא, והיתנו ידם להוציא נשיהם והשמים אל צון על השמתם. החטאת הייתה באה על השגגה, שנאמר וחטאתם לירשם על שגיגתם. עולה באה על ערעור הלב, שנאמר בספר איוב, והשכים בבוקר ואלה עולות מספר כולם, כי אמר איוב, אולי חטאו בניי וברכו אלוקים בלבבם. אבל התודה והשלמים היו באים על חינם, היו באים על נס. שלמים זה לא בגלל שיש לו עבירה, חטאת, שלמים זה לא בגלל שיש לו עוון, זה לא בגלל שעבר על שוגג, שלמים בא מיוזמה פרטית של האדם. לכן הוא אומר, אמר הקדוש ברוך הוא, זו חביבה עליי מכל הקורבנות. ואמר דוד, זובח תודה יכבדנני, יכבדני אינו אומר, אלא יכבדנני שתי פעמים, בעולם הזה ובעולם הבא. אז למה הוא נקרא שלמים? כי הוא בא משלמות, הוא לא בא על עבירה, לא על חטא, לא על ביטול מצוות עשה, לא על עירור עבירה. הוא מגיע בעל שלמות, אדם שלם, זה לא שיש לו העדר, יש לו חיסרון, זה מגיע מתוך השלמות. אם זה מגיע מתוך השלמות, לכן הקורבן הזה נקרא קורבן שלמים. קטע נוסף בדברי המדרש, אמרו אומות העולם לבלעם, למה אמר הקדוש ברוך הוא לישראל שיהיו מקריבים לו קורבנות ולנו לא אמר כלום? אומות העולם יש להם טענה, למה הקדוש ברוך הוא לא ציווה אותם להביא קורבנות? למה שיצווה אותם להביא קורבנות? הם רוצים גם להקריב קורבנות. אין להם שום בעיה להביא קורבנות, איזה קורבן הם יכולים להביא? עולה. כמו שאומרת הגמרא, קורבן עולה כליל הם יכולים להביא, אבל לא זה מה שהם רוצים. מה הם רוצים? הם רוצים להביא שלמים. אמר להם בלעם, הקורבנות אינם אלא שלום. קורבן שלמים בא על שלום. מי שקיבל את התורה, שבה כתובים הקורבנות, הוא יקריב קורבנות. אתם מתחילה פסלתם אותה. הקדוש ברוך הוא הסתובב עם התורה ושאל את כולם, רוצים לקבל את התורה? מה שאלתם? מה כתיב בה? לא רציתם לקבל את התורה. מי שלא רוצה לקבל את התורה, אז ממני לא מגיע לו. אתם עכשיו אתם מבקשים להקריב קורבנות? מי שקיבלה הוא מקריב קורבנות. מי שקיבל את התורה הוא יכול להקריב קורבנות שלמים. שנאמר, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. אם ככה אומות העולם רצו להקריב קורבן שלמים, ואמר להם בלעם, אתם לא יכולים להקריב שלמים, אתם יכולים רק להקריב עולות. שלמים יכול להקריב רק מי שקיבל את התורה. והאמת גם בלעם הרשע, בשעה שהוא אמר לבלק להקים לו מזבחות ועל פר ועיל במזבח, כל הקורבנות שהוא הביא, מה היה? זה לא היה שלמים, הכל היה קורבן עולה, כמו שכתוב, התייצב על עולתך. הכל מדבר על קורבן עולה. הם רצו להקריב שלמים, אמר להם בלעם, שלמים אתם לא יכולים להקריב. למה לא יכולים להקריב שלמים? כי שלמים יש חלק שאתם מקבלים לחזרה לאכול. אומר הספר המאור שבתורה, אי אפשר לתת לגוי לאכול מבשר קודשים, כי בסוף זה יביא אותו להוללות. אין מושג כזה של אכילה אצל אומות העולם שלא תביא אותם להוללות. האכילה אצל עם ישראל יכולה להביא לקדושה, כי המטרה שלהם יש בהם תורה. מי שמדבר דברי תורה, זה דברי תורה שהוא מדבר. אלה מחזקים את האכילה שיהיה שלמות בינם לבין הקדוש ברוך הוא. כך מצאנו בגמרא במסכת מגילה, גמרא שקשורה להיום. אומרת הגמרא, בוא ותראה, עם ישראל אוכלים ושותים, מדברים דברי תורה, אומרת הגמרא, אבל אומות העולם אוכלים ושותים, על מה הם מדברים? דברי תפילות. מה היה בסעודה של אחשוורוש? הללו אומרים מדליות נאות, הללו אומרים פרסיות נאות, כל השיחה שלהם נסובה על מה? כל השיחה נסובה סביב נשים. זה היה הנושא המרכזי. אומר הספר המאור שבתורה, לקבל אכילה, אכילה חייב לבוא עם תורה. אכילה בלי תורה מביא להוללות. ולכן הימים הללו שנקבעו לימי משתה ושמחה, מה מיה? ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. מה זה ליהודים הייתה אורה? אורה זו תורה.
למה? כי אם יש ימי משתה ושמחה, ימי משתה ושמחה צריך לבוא ביחד עם אורה. אין מושג כזה שחזל ייתנו לנו ימים של משתה ושמחה בלי שדיה תורה. לכולי עלמא באין הנמי לכם. מתי? לכולי עלמא להשם, אם אתה רוצה להשם, אין בעיה. אבל לכולי עלמא בעצרת באין הנמי לכם. אין מושג כזה של אכילה ושתייה שתהיה חג כמו שצריך, בלי שיהיה חצי להשם. כל חלק צריך להיות חלקו לקדוש ברוך הוא. בספר המאור שבתורה הוא כותב שהוא היה בפורים אצל הרב מפוניביץ', לא כאן, בליטה עוד. הוא היה בליטה. אז אומר, בבית של הגיא ופוניביץ' הביאו, בערב פורים, הביאו חביות של בירה. הזמינו חביות של בירה, כי למחרת בסעודת פורים כל העיר הייתה באה לבית של הרב, הרב היושב בראש השולחן, מדבר דברי תורה, ואנשים שתו בירה. היא הייתה עוזרת חדשה, הייתה שם כמה חודשים, והיא ראתה שמורידים חביות של בירה. היא שאלה למה זה, אמרו מחר בערב יש פה מסיבה, אז הביאו בירה למשתתפים. בשעות אחר הצהריים תפסה את הרגליים שלה וברחה. אחרי שבוע היא חזרה, שאלו אותה איפה היית? אומר, הייתי, הביאו כל כך הרבה בירה. אמרתי, אצלנו כשמביאים חביות בירה יש הרבה הרוגים. אמרתי, אני רוצה לחיות, אז אני לא, אמרתי, אני אתרחק מהאזור עד שיתפוגג הבירה, שילך מהאזור, כך הוא מביא שמה. אומר, אבל אצלנו ברוך השם יכולים לשתות, לא מגיעים את זה. למה? כמעט שעסוקים בתורה. אם יש לך אורה ושמחה, יש מיד אורה, זו תורה. אם יש משתה ושמחה, מיד זה מגיע עם דברי תורה. ולכן אומר להם בלעם, אתם רוצים להקריב שלמים? שלמים לא יכול להיות רק למי שקיבל את התורה. מה הקשר בין זה לקבלת התורה? תורה זה דבר של גורם שהשלמים עושים שלום. אתה אוכל, יש חלק לקדוש ברוך הוא, יש חלק לכהנים, יש חלק לזה שמביא את הקורבן, מייצר שלום בין כולם. אלה הדברים שמביאים רבותינו פשט, מה מעניין הזה של השלמים, מה הוא מחבר את שלושת הדברים הללו. היינו רוצים לעמוד על המושג הזה, למה זה נקרא אשר יקריב להשם, מה העומק שמונח בשלמים אשר יקריב להשם. ידוע לכולם, גמרא מסכת ברכות, אומרת התורה, אם על תודה יקריבנו. אדם מביא קורבן תודה, אומרת הגמרא במסכת ברכות, רש"י מביא את הדברים. ארבעה צריכים להודות. עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש וחולה, אלה ארבעה שצריכים להודות. המהרשו במסכת פסחים כידוע כותב שארבעה כוסות שאנחנו שותים בליל הסדר זה כנגד ארבעה שצריכים להודות. ארבע כוסות יין, כי יצאנו ממצרים, היינו גם עוברי ימים וגם הולכי מדבריות, עברנו את המדבר, עברנו את ים סוף, גם יצאנו מבית האסורים, כי היינו יצאנו מהכלא במצרים, וגם כולם נתרפו במעמד הר סיני. אז יש לך גם חבוש וגם חולה וגם עוברי ימים וגם הולכי מדבריות. הכל יש לנו, זה ארבע כוסות של ליל הסדר, כך מסביר המהרש"א. ואברבנאל אומר בשאלת הילד במה נשתנה, אומר שזה הילד שואל. הרי יש לך על השולחן, יש לך שלוש מצות. שלוש מצות, הוא אומר, זה כנגד שלוש סוגי מצה שיש לך בקורבן תודה. אבל בקורבן תודה יש לך מין אחד שהוא חמץ. שואל הילד, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה. במה אוכלים חמץ ומצה? אף אחד שיש לו אפשרות לאכול חמץ לא אוכל מצה. מי שיש לו אפשרות לאכול חמץ, תצאו ברחובה של עיר 10 דקות אחרי צאת פסח, לכו לוויז'ני, תראו איך אנשים מקפידים על תנור ראשון, לחם שיהיה תנור ראשון, יש איזו הקפדה מדאורייתא, מוכנים להישרף שם על קידוש השם רק כדי לתפוס את זה לחמנייה שתהיה חמה כביום היא לקחה כמו משולחן לחם הפנים. כולם מחמירים בזה. איזה יום יש לך שאדם אוכל חמץ ומצה? איפה יש לך דבר כזה? אומר אברבנאל, הילד שואל, אבא, הרי הקורבן של ליל הסדר זה קורבן תודה. אם יש קורבן תודה על השולחן, יש שלוש סוגים של מצה. איפה החמץ? שבכל הלילות כשאוכלים קורבן תודה, יש לך חמץ ומצה. שלוש סוגים של מצה וסוג אחד של חמץ. הלילה הזה כולו מצה. איפה נמצא החמץ? אז אבא אומר לו, אנחנו לא יכולים לאכול חמץ, כי לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ. אז הלילה של קורבן פסח של ליל הסדר, הלילה הזה מהו? הלילה הזה כל כולו קורבן תודה. אם ככה ארבעה צריכים להודות, עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש, חולה, אלה הדברים. אני רוצה להקריא קטע ממדרש רבה, פרשת השבוע, פרשת צו. רבי פנחס ורב לוי ורב יוחנן בשם רבי נחם דגליה, לעתיד לבוא כל הקורבנות בטלים וקורבן תודה אינו בטל. לעתיד לבוא אין יותר קורבנות, אין קורבנות יותר. מה יהיה? קורבן יחיד, רק קורבן תודה, זה הדבר היחיד שיהיה. אומר היפה תואר, על פי זה תבין למה כתוב אשר יקריב להשם.
כי לעתיד לבוא לא יהיה עולה, ולא יהיה חטאת, ולא יהיה אשם. איזה קורבן יהיה אחיד? וזו תורת השלמים אשר יקריב לשם. הדבר היחידי שישאר לעתיד לבוא, זה הקורבן הזה, קורבן תודה. אומר העץ יוסף, לא רק קורבן תודה, גם שלמים. קורבן שלמים יהיה, לא יהיה עולה, לא יהיה חטאת, לא יהיה אשם, לא מנחה. הדבר היחיד שיהיה, זה רק קורבן שנקרא שלמים עם תודה בתוכו. ממשיך המדרש ואומר, לא רק כל הקורבנות בטלים, גם כל התפילות בטלות. לעתיד לבוא לא נתפלל, וההודעה איננה בטלה. מודים אנחנו לך, מודה אני לפניך, התפילות שאתה מודה לקדוש ברוך הוא, אלה יישארו, פוקח עברים, מלביש ערומים, אבל הבקשות שאתה מבקש, אתה חונן לאדם דעת, השיבנו אבינו תורתך, כל הבקשות האלה לא יהיו רק הודעות, אתה כל הזמן תודה לקדוש ברוך הוא, זה יישאר לעתיד לבוא. מה המקור שלהם? שנאמר, מה? תפילים ודאי, זה לא קשור לברכת ההודעה, זה ברכת המצוות. אומר המדרש, מה המקור? ספר ירמיהו אומר הנביא, כל ססון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל אומרים, הודו את השם צבקות, כי טוב השם לעולם חסדו, מביאים תודה בית השם. מי יביאו? לעתיד לבוא, הודו את השם צבקות, יודו לקדוש ברוך הוא, זה התפילה היחידה שתישאר, והדבר הנוסף שישאר, זה קורבן שלמים וקורבן תודה. למי שזוכר, דיברנו בשבוע שעבר, שכל המועדים בטלים, והפורים לא בטל, כל הנביאים והכתובים בטלים, ומגילת אסתר לא בטלה. אנחנו נחזור לזה בהמשך, למדנו את אותו יסוד, שדיברנו בשבוע שעבר לגבי פורים, שכל המועדים בטלים והפורים איננו בטל, שכל הספרי הנביאים והכתובים בטלים, ומגילת אסתר איננה בטלה, עכשיו בא מדרש בדבר חדש. כל התפילות בטלות חוץ מההודעה, כל הקורבנות בטלים חוץ מקורבן תודה וקורבן שלמים. רבותיי, הדבר הזה פלא מופלא. למה אני אומר פלא מופלא? בגלל שבכל ראש חודש ובכל מועד אנחנו מבקשים בתפילת מוסף, יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתעלינו בשמחה לארצנו ותיטענו בגבולנו, ושם נעשה לפניך את קורבנות חובותינו תמידים כסדרם ומוספים כהלכתם. אז מה אתה מבקש כל ראש חודש? מה אתה מבקש כל חג? שהקדוש ברוך הוא יביא אותנו בחזרה לארצנו ויביא לנו את בית הבחירה וניבנה בית המקדש, בשביל מה? ושם נקריב לפניך תמידים כסדרם ומוספים כהלכתם. אם אתה אומר שכל הקורבנות בטלים, פירוש הדבר שלעתיד לבוא לא יהיה קורבנות חוץ מקורבן שלמים, אז איזה תמידים כסדרם מוספים כהלכתם? אין לך שום דבר, לא תמידים ולא מוספים. הקורבן היחיד שנשאר זה רק קורבן תודה וקורבן שלמים, אין לך יותר קורבנות חוץ מזה. דבר נוסף שכל אחד שואל את עצמו, אולי ננסה להבין עוד נקודה אחת. רבותינו מלמדים אותנו שכל הקורבנות בטלים. אומר היפה תואר, אתה יודע מה פירוש הדבר כל הקורבנות בטלים? אין הכוונה שלא יהיה תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים, זה ודאי יהיה. אין הכוונה שלא יהיה מוספים בשבת ובמועדים, זה ודאי יהיה. אתה אומר, ושם נעלה לפניך את קורבנות חובתנו, תמידים כסדרה, מוספים כהלכתם. אלא מה הכוונה כל הקורבנות בטלים? אומר הספר יפה תואר, הכוונה לקורבן יחיד, עולה, חטאת, אשם, מנחה, זה לא יהיה. קורבנות ציבור שמביאים כל יום בשביל כלל ישראל, כי הקדוש ברוך הוא ציווה להקריב תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים, זה ודאי יהיה. אף אחד לא יבטל את זה, ביום השבת יביאו קורבנות, אף אחד לא יכול לבטל דבר כזה, ולכן זה יישאר קיים לנצח. מה לא יהיה? קורבנות יחיד, עולה, חטאת, אשם, מנחה. למה זה לא יהיה? אומר היפה תואר, על מה בא עולה? על מה בא חטאת? על מה בא אשם? הבנו מקודם שהכל באים על חטא. עולה בא על ביטול מצוות עשה ועל ערעור הלב, החטא בא, אשם בא על חטאים, לעתיד לבוא לא יהיה חטאים. למה? בעזרת השם, בקרוב בימינו, אנחנו נקרא בחג הפסח, בליל הסדר, כולנו כבר תקווה שנעשה את זה בבית המקדש, מה אנחנו נאמר? בסוף ליל הסדר, ואתה הקדוש ברוך הוא, ושחט לחלך מהלך המוות, ושחט לשוחט, הקדוש ברוך הוא ייקח את היצר הרע וישחט אותו, אין יותר יצר הרע, אין יותר שום מצב שיש חטא, נאמר בנביא בספר ירמיהו בפרק ז', ויבוקש אבון ישראל ואיננו, הקדוש ברוך הוא ייקח את כל האבונות של עם ישראל, אין יותר אבונות, למה? כי אין יצר הרע. אם אין יצר הרע אז אין עולה ואין חטאת ואין אשם, דבר יחיד יש, תודה יש לך. למה אומר המדרש נקרא תודה בשם שלמים?
למה הוא נקרא שלמים? כי הוא בעל השלום, הוא לא בעל אבון. חטאת בעל אבון, אשם בעל אבון. לעתיד לבוא, אין שום אבונות. אם אין שום אבונות, אז הכל בסדר גמור. הדברים מפורשים בדברי נביא. אומר הנביא בעזרת השם, בוא נקרא את הפסוקים בפנים, מכמה נביאים. הנביא מיכה פרק ד', וישבו איש תחת גפנו ותחת תאנתו ואין מחריד. אומר הנביא ישעיהו בפרק סמכי, וססתי בעמי ולא ישמע בה עוד כל בכי וכל זעקה. הקדוש ברוך הוא ישמח בנו לעתיד לבוא, לאחר הגאולה השלמה, לא ישמע כל בכי וכל זעקה. אומר הרד"ק, כי יבכו בני אדם בעיר, על מה בוכים? על מת בלא זמנו, אדם נפטר לפני הזמן שלו. וכל זה לא יהיה, כי חרב ומלחמה לא יהיה, ומיתה טבעית לא תהיה. כי אם לשנים ארוכים שיהיה אדם מלא ימים, הוא אומר שימות, לא יבכו לו. אומר הדק, ימותו בכזה זקנה שכבר לא יבכו. מתי יהיה? כמו אצל אדם הראשון. וימות בן 930 שנה, בית בן 800 שנה, מי בכה בן 800 שנה? אז המייל אומר, לא בוכים. זה מופיע בנביא בפורש, בוא נקרא. אומר הנביא, לא יהיה משם עוד אול ימים, וזקן אשר לא ימלא את ימיו. כי הנער בן 100 שנה ימות, והחוטא בן 100 שנים יקולל. אומר הרד"ק, אנשים ימותו כמו בריאת העולם, בין 300-500 שנה ויותר, וימות ב-100 שנה, יאמרו עליו מת נער. אם אדם בגיל 100, יהיה כתוב במודעות, נפטר מוות בעריסה. נמצא ללא רוח חיים. הגיע הצולה, מצאו אותו ההורים שלו בני 900, מצאו אותו בלי רוח חיים. זה מה שיהיה לעתיד לבוא. אחד ימות בגיל 100, מה יהיה כתוב עליו? נער בן 100 שנים ימות, פירוש הדבר, הוא מת ילד, את המסכן היה, בן 100 מת מוות בהריסה. זה היה מוות לעתיד לבוא, זה מה שכתוב בדברי הנביא. אם כך אומר, לעתיד לבוא, נהיה במצב נפלא, אין יותר מוות, עם ישראל יגיע לתיקון השלם, אין יותר חטאים, אומר הרמב״ם, בהלכות מלכים אומר הרמב״ם. ובאותו הזמן לא יהיה שם רעב ולא מלחמה, הטובה תהיה מושפעת הרבה. ולא יעשה כל העולם כולו רק לדעת את השם. זה מה שעתיד להיות בעזרת השם לעתיד לבוא כשיבוא משיח. אם ככה אומר לנו היפה תואר, אין יותר קורבנות, לא של חטאת ולא של אשם ולא של עולה, אין יותר קורבנות. איזה קורבן נשאר? קורבן יחיד, קורבן נשאר שלמים וטוידו, זה הקורבן. תשובה נפלאה של היפה תואר, אותו תשובה תמצאו גם בעץ יוסף, שני מבארים על המדרש תנחומה מתכוונים לאותו תירוץ. רבותה, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. אם אין חטאים לעתיד לבוא, אז מה פתאום יהיה קורבן תודה? על מה קורבן תודה? עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש וחולה. לעתיד לבוא יהיה חולה? אם אתה אומר ימות, הוא אחד ימות בגיל 100. הוא מת מוות בהריסה, אז יהיה חולה לעתיד לבוא. אין חולים לעתיד לבוא. אין חולה. אומר הרמב"ן בפרשת בחוקותיי. והכלל כי ביות ישראל שלמים והם רבים לא יתנהג עניינם בטבע כלל, לא בגופם ולא בארצם, לא בכללם ולא ביחיד מהם, כי יברך השם לחמם ומימם ויסיר מחלה מקרבם עד שלא יצטרכו לרופא וישתמר מדרך מדרכי הרפואות, כמו שנאמר אני השם רופאך. אומר הרמב"ן, לעתיד לבוא לא צריכים רופא, אין מחלות, כולם בריאים בעזרת השם, הכל בסדר גמור. אם ככה בסייעתא דשמיא, אז רופא אין, אז אין בתי חולים יותר. בלינסון על שם רבין הופך להיות ישיבה קטנה, תל השומר הופך להיות ישיבה גדולה, אין יותר בתי חולים. קופת חולים הופכים להיות בתי מדרשות בעזרת השם. הבניין מכבי החדש ברחוב רבי עקיבא, 5 קומות, הכל יהיה ישיבות בעזרת השם. הכל, כל קומה ישיבה, אין יותר בתי חולים. אז אין יותר להביא קורבן תודה, על מה תביא קורבן תודה? אף אחד לא חולה, אז מה תביא קורבן תודה? יביאו קורבן תודה מי? חולה שיצא מבית חולים. אף אחד לא יצא מבית חולים. היחיד שיכול להביא קורבן תודה זה אישה אחרי לידה. היא יכולה להביא קורבן תודה, הייתה בבית חולים, זה מה שיהיה. יכול להיות שלעתיד לבוא כולם ילדו בבית, אז בכלל לא יוצא מבית חולים. אבל עם כל זה היה אולי בחשד סכנה, מביא קורבן תודה. אבל מה תביא קורבן תודה? יוצא מבית האסורים. אין בתי אסורים. כל ההמצאה של בתי אסורים זה במאה האחרונה, מתי זה יש בתי אסורים? היה, אצל יוסף גם מצאנו ששם אותו בבית האסורים. אבל המצאה שהבריינים שמים בכלא, דבר מוסד, שמי שחותם מקבל 5 שנות כלא, 10 שנות כלא, איפה מצאת את זה? בתורה יש דבר כזה? וישימו במשמר, כי לא פורש מה יעשה בו.
שמים אותו כדי לבדוק מה ההלכה, מניחים אותו שם, מאכילים אותו לחם צר עד שמוציאים אותו לדין, מציעים אותו להורג. אבל אין דבר כזה ששמים מישהו בכלא ל-20 שנה, אין דבר כזה. ההמצאה הזאת זה המצאה של הדורות האחרונים, כי החברה צריכה להשתמר. בתורה גנב, לא שמים אותו עם גנבים אקסטרות. איפה שמים אותו? נותנים אותו למפעל שיקום, לעשירים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי, מוכרים אותו, נותנים לו שיקום. אין מצב כזה שבית כלא. בית כלא יצא מבית האסורים. מי יברך? אולמרט יברך. על מה יברך? מי יברך? מי יצא מהכלא? על מה מברכים? כל הברכה שיש בכלל, זה על סכנה שנמצא בבית הכלא. אדם שהיה בסיכון, יש רמיגה שאומר לא ככה. אבל אין לעתיד לבוא עם בתי כלא, אז על מה אתה מברך? עוברי ימים והולכי מדבריות. היום זה סכנה. אדם הולך במדבר, מוצא מולו עריות ונמרים, אז זה סכנה. לעתיד לבוא, אין יהיה עריות ונמרים. כולם ישחקו איתם. וגם זאב עם כבש. כולם יגור אחד מהשני, איך כתוב שם בנביא? שנער קטון ייקח עדר שלם, ומתי הוא ייקח אותם? חוץ מזה, ישחק ילד עם צפעוני, יהיה לו נחש, הוא יביא אותו נחש, במקום קובייה הונגרית, אחד ישחק עם קוברה. לעתיד לבוא, במקום קובייה הונגרית, כל הזמן הוא בא לשחק ככה, ויבוא עם שני קוברות, יכניס אותם לכיס, ושלום על ישראל. מחובר על הספר, כתוב על הספר אזור אליהו. רבליהו כהן מזמיר חיבר ספר אזור אליהו. שאלו אותו מה פתאום הוא חיבר, אז הוא אומר שפעם אחת הוא בא להתפלל תפילה, והוא רצה לקשור את הזה, הלו גרטל. הוא לא ידע באיזה כיס יש הגרטל, הכניס בפנים וקשר את עצמו. בסוף התפילה הוא רואה שרוקד לו הגרטל. הגרטל רוקד לו. מה התברר? שהוא קשר את עצמו עם איזה קוברה קטן. נו, קשר את זה, בסוף התפילה רקד לו הגרטל. הוריד אותו, ניצל מנס, היה לו קוברה על המכנסיים שלו, כל 18. נו, ברוך השם, חיבר ספר אזור אליהו, תודה רבה שהקדוש ברוך הוא הציל אותו מהנחש. נו, היום צריכים, אחד יכול לשים נחש על המכנסיים ולהתפלל, היום מי שיש לו פלאפון כבר לא יכול להתפלל. היה פה למתקלט בחדר הזה לפני כמה שנים, תפילת מנחה, אחד באמצע 18, באמצע, לא חזרת, 18, באמצע 18, פותח, רקד לו המכנסיים, אזור אליהו, רקד המכנסיים, אומר, ולירושלים מרחב ורחמים תשוב ותשיקום דוחה כשר דיבר הטוב נרצה וסוגר. לא נורמלי. הלך הבאתי לו משנה ברורה, הראתי לו, כתוב בהלכה. אפילו נחש כרוך על עקבו, לא יפסיק. הראתי לו. הוא אומר, אבל תראה את ההמשך. אבל הקרב יפסיק. הראה לי את ההמשך. אמרת לו, למה בטלפון היה הקרב? הוא אומר, יותר גרוע, חמותי הייתה. רבותיי, לעתיד לבוא, ישחקו עם נחשים, במקום קובייה הונגרית, ישחקו עם נחשים. אז מה קורה? מה תביא קורבן תודה? יביא קורבן תודה על מה? עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש חולה. אין לו חולה, כולם בריאים, אין בצוהר, ברוך השם, הכל בסדר גמור. נו, אז על מה תביא קורבן תודה? נו, ברוך השם, בא רבנו בחיי, אומר מצאתי על מה מביאים קורבן תודה. על מה? אומר רבנו בחיי תחילת פרשת צו. התוידו בא על הנס או על שער שמחות, על מה יביא קורבן תוידו? כמו חתן וכלה בחתונה. אדם שמתחתן יביא קורבן תודה. ברוך השם מצא את אשתו, אדם מחזר אחר עבדתו, מצא את העבדה, מתחתן ברוך השם, נוסע לירושלים, עושה שבע ברכות אחד בירושלים. כי קורבן תוידו מביאים יחד עם הקורבן שלמים, מביאים 40 לחמים, 36 מקבל בחזרה בעל הבית, צריכים לחסל את זה. לוקח שני אוטובוסים בבני ברק, עולה לירושלים, אומר שבע ברכות אחרון בירושלים, למה? להביא קורבן תוידו, להודות לקדוש ברוך הוא. רבותיי, אז איזה קורבן תודה, על מה יביאו קורבן תודה? כדי להבין את היסוד של הדברים, אני אביא בעזרת השם שתי תירוצים, ומהם נגיע לימי הפורים הבאים עלינו לטובה. בספר סוכת דוד, אומר הסוכת דוד, להעביר ידי ותודה רבה, משום שכל אחד שהיה בצרה, היא תתבטל בביאת משיח. כל מי שלא גמר את החודש, לעתיד לבוא בעזרת השם, יהיה לו כסף ספר. כסף לא יהיה נחשב לכלום, כמו בימי שלמה. כלום. למה? ושמתי קדקוד שמשותייך ואבני ירושלים לאבני אקדח. המשתלבות של אקרשטיין בירושלים יעשו מיהלומים שיבוא מאפריקה. זה המשתלבות. כל אבן תהיה 100-150 קרת, כל אבן. יחסר לך משהו? אתה מוציא בלטה אחת של אקרשטיין,
מוכר אותה בבורסה ליהלומים לאיזה סיני אחד, אומר, עכשיו תן לי 300 אלף דולר, קח את האבן, יש לך ברוך השם לחתן את הילדים ואת הנכדים, אתה קונה לכולם דירות בבני ברק, מי לחצים, לא צריך לשים אותם באפולה בתוך חדר קירור. ישר, פה שלושה חדרים בפרונט, הכל בסדר גמור, ברוך השם, למה? ושמתי קדקוד שמשותה ערבה בני ירושלים לבני אקדח, כמה כל האבנים של ירושלים, הכל יהיה יהלומים. נו, ברוך השם. אז אף אחד לא יהיה לו קשיים של פרנסה. בריאות גם לא יחסר, ברוך השם. היה אחד לפני שבא המשיח, רחמנא ליצלן, היה לו בעיות בלב. מה עושה? הולך רחמנא ליצלן, יש לו בלון, הולך עם בלון ביחד, עם שנורקל באף, הולך איתו ביחד ברחובות, הולך, עוצר כל שנייה, כל שתי מדרגות, לוקח אוויר, לוקח אוויר. בא המשיח, הוא נותן לו ברכה, שם לו יד על הראש, אומר, זרוק את הבלון, תמכור את זה לאלה שעושים בלונים ללג בעומר, תמכור את זה לבלונים ליום הולדת, שלום על ישראל. אומר, זה סכנה, אומר, על אחריותי, מחר בבוקר הכל בסדר. עולה 6-7 קומות בקפיצה אחת, הופ הופ, וביחד במחרת, הכל בסדר. אומר הספר סוכת דוד, כל אחד כזה צריך להביא קורבן תודה. על מה קורבן תודה? היית עני, עכשיו נהיית עשיר. פעם חיכית בקופת העיר, יביאו לך את הצ'ק, היום אתה נותן לכולם כסף. אתה אגב העיר של השכונה, ברוך השם, הכל בסדר גמור. אתה אומר קורבן תודה כל יום. פעם חיכית שמישהו ייתן לך פרוסת לחם, חיכית שיהיה לך כיכר לחם, חיכית שיהיה במבצע 3 לחמים ב-10 שקל, קנית בתור, הלכת, היום אתה מצלצל, מביאים לך 10 לחמניות לדלת, אתה קם ב-6:30, זה מחובר לדלת. עם כרטיס אשראי אתה מזמין את זה, עשיר גדול. כל יום תגיד תודה רבה, תביא קורבן תודה שיצאת מן המיצר והגעת למצב שברוך השם לא חסר לך כלום, על זה יביאו קורבן תודה. כל חולה, הוא אומר, שהיה במצב גשמי, במצב גופני ירוד, כל יום שהוא היה בריא ויצא מהמצב שלו, הוא מביא קורבן תודה. אם ככה אומר לנו הספר סוכת דוד, לא פלא שאנשים יביאו הרבה קורבנות, לא יחסר לאף אחד כלום, יביאו קורבנות על הטוב שהקדוש ברוך הוא מיטיב לעם ישראל, אז זה יביאו קורבן תודה. אלה הדברים שאומר הספר סוכת דוד. אני רוצה בעזרת השם ללכת לפשט נפלא נוסף, וממנו להגיע לענייני הפורים. בספר שנקרא ים דרך, כותב בעל מחבר ספר ים דרך ביור נפלא ביותר, אבל צריך להגים הקדמה לביור שלו. הגמרא בפסחים דף נון אומרת הגמרא, אמר רב אחא בר חנינא, לא כהעולם הזה העולם הבא. בעולם הזה על בשורות טובות הוא אומר הטוב והמטיב, ועל בשורות רעות הוא אומר דיין האמת. לעולם הבא הכל הטוב והמתי. בעזרת השם, היום רחמנא ליצלן, כשאדם טוב לו, נולד לו ילד, מברך שהחיינו הטוב והמתי. אדם זכה בלוטו, מברך הטוב והמתי, אם גם הוא וגם אשתו בעניין, הטוב והמתי. הרע, מברכים דיין האמת. לעתיד לבוא, אין דבר כזה רע. מברכים רק הטוב והמתי. מתי? יבוא משיח, בעולם הבא אין ברכה שנקראת הטוב והמתי. אין דיין האמת, רק הטוב והמתי. שואל הריף בעין יעקב, רבי יושיהו פינטו, שואל בעין יעקב שאלה מאוד יפה. גמרא מפורשת במסכת עירובין בדף י"ט אומרת הגמרא שבעולם הבא מצדיקים עליהם הרשעים את הדין. מה הם אומרים? אמר רבי יהושע בן לוי, מה ידכתיב? עוברי בעמק הבכה מעיין ישיתוהו גם ברכות יעתה מורה. אילו בני אדם שעוברים על רצונו של הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, עמק שמעמיקים להם גיהנום, הבכה שבוכים ומורידים דמעות כמעיין של שיטים, גם ברכות יעתה מורה שמצדיקים עליהם את הדין ואומרים לפניו, ריבונו של עולם, יפה דנת, יפה זיקית, יפה חייבת, יפה תיקנת גיהנום לרשעים וגן עדן לצדיקים. שואל הריאף רבי יושיהו פינטו, איך אתה אומר שבעולם הבא לא מברכים דיין האמת? הנה יש לך, מה זה? זה דיין האמת, זה צידוק הדין. מה זה דיין האמת? אני מצדיק שמה שדנת אותי ומה שדנת אתה נפטר, אתה דיין אמת. אם עומד אדם בעולם הבא ואומר יפה דנת, יפה חייבת, יפה זיקית, זה יפה, זה צידוק הדין. אומר רבי יושיהו פינטו, אז איך אתה אומר שלעתיד לבוא אין מושג כזה של דיין האמת? הנה כאן דיין האמת, אדם מצדיק את הדין שלו. אומר רבי יושיהו פינטו, אתה יודע מה הפשט כאן? הפשט הוא פשוט מאוד. הוא נדחק לומר, אמנם אומרים יפה דנת, יפה זיקית, יפה חייבת, אבל את המילים דיין האמת לא מוציאים מהפה. המילה דיין האמת לא יוצאת מהפה. וזה הוא נשאר בדוחק, אבל זה התירוץ שלו.
בא הצלח בגמרא במסכת פסחים ואומר תירוץ נפלא שהוא שמע בילדותו מרב אפרים רישא המגיד דקהילה קדושה ברוד. הוא שמע בילדותו הצלח, ככה הוא כותב, ציון לנפש חיה פסחים דפנון. הוא שואל שאלה, המגיד מברוד. אומר, אני לא מבין. חז"ל אומרים, לא כי העולם הזה העולם הבא. מה החילוק? בעולם הזה על הטוב מברכים הטוב והמתי, ועל הרע מברכים דיין האמת. אומר המגיד מברוד, יוצא שגם בעולם הזה וגם בעולם הבא, על הטוב מברכים הטוב והמתי. מה החילוק? החילוק שעל הרע מברכים היום דיין האמת, ועל הרע לעתיד לבוא, יברכו בטוב והמתי. אומר המגיד מברוד, אבל לעתיד לא יהיה רע בכלל. למה? כי בשמיים אתה תראה שהכל טוב. אז אין חילוק בין העולם הזה לברכה. בשני המקומות, על הטוב מברכים הטוב והמתי ועל הרע דיין האמת. רק מה? לעתיד לבוא אתה תראה שאין רע. למה אין רע? כי אתה תראה שכל מה שהקדוש ברוך הוא עשה לך והיה נדמה לך לרע, הכל היה לטובתך. איפה זה כתוב? גמרא מסכת נידה דף למד א'. אותך השם כי ענפת בי ישוב אפך ותנחמני. במה כתוב מדבר? אומרת הגמרא בשני בני אדם שיצאו לסחורה. שני בני אדם יצאו לדרך לעשות מסחר. הם יוצאים לדרך למסחר, אחד מגיע לנמל חיפה, עומדת הספינה להפליג לטורקיה. הולך לעשות עסקים בטורקיה. פתאום הוא הולך לנמל, מגיע לעלייה לרציף של הנמל, של החוף, הוא יקם את הרגל על אחד המרצפות שם שבלטה, נפל, יקם את הרגל. נפל על הרצפה, לא יכול לזוז, יש לו כאבים עצומים. כאבים עצומים, נו, ברוך השם, שחוף הנמל לא רחוק בית חולים רמב״ם, לוקחים אותו מהר לבית חולים רמב״ם, הוא אומר, חבר'ה, יש לי הפלגה בעוד שעתיים וחצי, תגמרו טיק טק. רק תשימו לי משהו על הרגל. אומר, מה זה טיק-טק? פרוצדורה, שם, תופש 17, תופש 18, לוקח לך דם, נעשה לך EKG, קודם נבדוק אם לא עברת אירוע מוחי. אומר, אמר לכם איזה אירוע מוחי, אתם פוקים בראש. נתקעתי בלטה. אומר, אנחנו לא יודעים. אם זה בלטה ממך, אולי אתה לא יודע, ודפקת את הראש ובגלל זה דפקת בלטה. אנחנו לא יודעים. נעשה לך CT מוח, CT גולגולת, EKG, אקולב, אם הכל יהיה בסדר, מחר נשתחרר. יש לי הפלגה, רבותיי. קבעתי פגישות בטורקיה, אומר אנחנו לא מעניין אותם טורקיה. אתה רוצה תחתום שאתה הולך תלך לטורקיה לאיפה שאתה רוצה. אתה רוצה בדיקה? נו, הוא שואב לו הרגל, הוא רוצה לדעת שיחבשו? נו, מחכה גמרנו, הלך ההפלגה. שוכב שם, עושים לו צילום, יש לך נקע. נו, נקע שבע, חובשים לו את הרגל ברוך השם, שמים לו גבס, חוזר הביתה, מקלל את עיריית חיפה ואת הבלוקים, וזה ששם אותם, והערבי שקיבל את הצעת מחיר לעשות את הבלוקים האלה. כולם אשמים. חוזר הביתה, ברוך השם נח, הכל בסדר גמור. לא חלפו אלא ימים מועטים, אומרים חז"ל, שמע שהספינה הזאת שהיה אמור להפליג איתה, טבעה בים, רחמנא ליצלן, טבעה בים. מה הוא אומר? אוי תחוה השם כי ענפת בי, תודה רבה ריבונו של עולם, סידרת בלטה אחת בולטת, נדפק לי הרגל, הייתי ברמב״ם, שמו גבס, הרבה יותר גבס על הרגל מאשר בלטה על הראש, הרבה יותר טוב. תודה רבה, אוי תחוה השם כי ענפת בי, תודה רבה ריבונו של עולם, סידרת לי נקע ברגל, הרבה יותר טוב מחצי טון בטון על הראש, הרבה יותר טוב. אוי תחוה השם כי ענפת בי. אומר המגיד מברוד, אומר דבר נפלא, היום אנחנו מסתכלים על רע כרע ועל הטוב כטוב. היום אנחנו רואים רע, קשה לנו לקבל את זה, אבל לעתיד לבוא נראה שכל הרע שעברנו הכל היה לטובתנו. כל צער וכל עוגמת נפש וכל מה שאדם עובר בעולם הזה, הכל נראה לנו רע, אבל עתיד לבוא נודה לקדוש ברוך הוא, תודה רבה ריבונו של עולם, אוי תחוה השם כי ענפת בי, תודה רבה ריבונו של עולם על כל צרה שהבאתי. הוא אומר שאם ככה, זה הפירוש בחז"ל, לעתיד לבוא גם הרשעים מצדיקים את הדין ואומרים תודה רבה. על מה תודה רבה? תודה רבה ריבונו של עולם שעשית לי צרות, תודה רבה ששמת אותי בבית חולים, תודה רבה ריבונו של עולם שסבלתי איסורים. היום בעולם הזה מי יכול לקבל את זה? אדם שוכב בבית חולים רחמנא ליצלן, כל צינור, כל חור בגוף מחובר אליו צינור. אתה יכול להגיד לו, שמע, זה טוב, זה טוב, כדאי לך לסבול. אם זה טוב, הוא אומר, אתה יודע מה, קח חצי עליך מהצינורות, אם זה כל כך טוב. אתה לא יכול היום להגיד לבן אדם את זה, הוא סובל עכשיו, אתה יכול להגיד לו, זה טוב? אבל עתיד לבוא, אומרים לנו חז"ל, שהוא יגיע לעולם הבא ויראה שכל דריקה של מחט
וכל דקירה שהוא מקבל, וכל צינור שיש לו, וכל צער ועוגמת נפש שעובר בעולם הזה, הכל היה לטובתו. בשמיים הוא יברך על הרע הטוב והמיטיב. למה? כי הוא יראה שהטוב והמיטיב היה לטובתו, זה רק הועיל לו לנקות ממנו את העוונות, להביא אותו לקיום מצוות, אז הכל היה לטובתו. רבותיי, זה המחלוקת. זה המחלוקת, כך מבאר הבעל שם טוב, כך ראיתי בשמו. זוהי המחלוקת שישנם בין רבי עקיבא לבין רנחו משגם זו. רבי עקיבא מה עשה? פעם אחת אומרת הגמרא מסכת ברכות, הגיע רבי עקיבא, לאיפה הוא הגיע? הגיע לעיר אחת, רצה להיכנס ללון לבית מלון, אין מקום בבית מלון, תפוסה מלאה, כל הבתי מלון תפוס. מה יש? ברוך השם, יש שם איזה יריד, יש איזה קונגרס, כל הבתי מלון תפוסים. מיקש, אין חדרים אדוני, היו צריכים להזמין מראש חצי שנה, אין חדרים. מה עשה רבי עקיבא? לקח רוורס, הלך לשגון במדבר, שדה, עלה על העץ ברוך השם. מה היה לו? אומרת הגמרא, היה לו נר, היה לו תרנגול, ומה היה לו עוד? חמור, בן פורת יוסף. היה לו תחבורה, חמור, תרנגול זה שעון מעורר, ומה היה לו עוד? ברוך השם. מה שמעתי השבוע, מישהו אמר לי דבר טוב, הוא אומר שאחד היה לו שעון, הוא אומר והחבר שלו, תביא לי את השעון. הוא אומר, למה אתה צריך את השעון? הוא אומר, אני צריך לקום מחר בשתיים בלילה. צריך לקום בשתיים בלילה, אם לא יהיה שעון, אני לא יודע מתי זה שתיים בלילה. אז הוא אומר, אני יכול לתת את השעון, אני לא יכול לתת לך, אני יכול לתת לך חצוצרה. הוא אומר, מה, חצוצרה אני יודע מה שתיים בלילה. הוא אומר, תשמע, תפתח את החלון, תעשה תורו, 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 תורו. תשמע, מישהו יצטרך לך, מה אתה תוקע? שלוש בלילה, תדע בדיוק מה שעה. השכנים יגידו לך תמיד מה שעה. נו, מה היה לו? היה לו תרנגול. תרנגול עושה קוקוריקו, יודע נטעין, זה השכל מבינו להבחין ביום ולילה. הנר מראה לו מה הוא צריך ללמוד, אז יש לו מה ללמוד. החמור זה המרצדס שלו, בן פורת יוסף. או מחזל עלה על העץ, הלך לישון, באה זיקה, באה הרוח, שיט, חיבה את הנר. אין יותר נר. אחרי כמה זמן בחתול, אכל את התרנגול. הגיע אריה, טרף את החמור. אין כלום דבר. אמר רבי עקיבא, כל מן דאביד רחמנה לטב אביד. הכל לטובה. בבוקר, הלך לעיר, הגיעו שודדים, לקחו את כולם. אמר, אמרתי לכם, כל מן דאביד רחמנה לטב אביד. רבותיי, הרבה שלו, הוא נחו משגם זו, הוא הרבה של רבי עקיבא. מה קרה עם הרבה שלו? אומרת הגמרא, מסכת תענית, דף כ"א, נחו משגם זו יצא בשליחות אל הקיסר. יצא אל הקיסר, ראו אותו שהוא בא עם מזוודה גדולה, הבינו שם הגנבים המקומיים, שהקיסר, שהארגז הזה לא מכיל צובים, הארגז הזה לא קרקרים, זה ארגז עם תכשיטים, לקיסר. באו, בשעה שיצא מהחדר, רוקנו את כל התכשיטים, מילאו את זה בחול, הוא הרגיש שזה אותו כובד, ברוך השם יכול לצאת לדרך. הוא הולך ככה לקיסר, מגיע לארמון של הקיסר, אומר, זה בבקשה, שלחו לך יהודים משלוח מנות. נו, משלוח מנות, יש היום באמת זה ככה, משלוחי מנות, במקום להביא לך משהו, יש שם מלא קש וכל מיני, שום דבר, יש בסוף טונה אחד וקרקרים, אתה צריך לחפש אותם. מבין זה צריך לשוט בתוכו, למצוא, לוקחים 100 שקל רק על העיצובים, ובתוכו טונה ב-4 שקל. נו, ברוך השם, ברוך השם השתנו הדורות. נו, הוא מביא את זה לקיסר, אומר לו, בבקשה. הוא אומר לו, הבאת לי זיפזיפ מחוף הים, חסר לי פה חוף הים, מה קרה לך? מה הבאת זיפזיפ? אומרים חז"ל, בא אליהו הנביא והתחפש לאחד מהם. אמר לו, אדוני הקיסר, אולי זה מהחול של אברהם אבינו שזרק אותו על האויבים, אולי זה מהחול הזה? בוא נבדוק. יצאו החוצה לחצר, זרקו זיפזיפ, פשיה, הכל אב בן פורת יוסף, כיפת ברזל, אב בן תורה לצד השני, רחמנא ליצלן. מיד ארצות הברית אמרו, דון קוריאה, יורים טילים גרעיניים. ירו, כולם נכנסו ללחץ ברוך השם. אמר, אתה רואה? הנה אמר לך, זה סתם היהודים לא שולחים לך שטויות. אמר, ככה, תמלאו לו את זה בחזרה ביהלומים. מה אמר נחו משגם זו? בשעה שפתחו את הקופסה וראו שם החול. הוא לא אמר, כל מן דאביד לרחמן על תב אביד. גם זו לטובה. מה ההבדל בין זה לזה? אומר הבעל שם טוב, נחו משגם זו היה רבה של רבי עקיבא. הוא מעל רבי עקיבא. רבי עקיבא אמר, כרגע נכבה הנר, כרגע התרנגול אכל אותו חתול, כרגע אכל החמור נאכל על ידי אריה, אני לא יודע אם זה, כרגע אני רואה זה רע, אבל כל מה דוד רחמנה לטב אביד, בסוף אני אראה שזה טוב, אבל כרגע אני לא יודע שזה טוב, אני רואה שאין לי נר, אין לי חמור ואין לי שעון מעורר, אין לי גם חצוצרה בשביל לתקוע שהשכנים יגידו לי מה שעה, אין לי כלום, אז אני לא יודע מה שעה, גם אין תרנגול, אז מה עושים?
אז כל מה דוד רחמנה לתו אביד, אני לא רואה כרגע של לתו אביד, אבל בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יראה לי בסוף של לתו אביד. אותך השם כי ענפת בי, כרגע נכנס לי קוץ, אבל לעתיד לבוא ששמע שטבע ספינתו בים, לעתיד לבוא, אז הוא יראה שהכל טוב. אבל נחומיש גם זו אמר גם זו לטובה. עכשיו שלקחו את הילומים ושמו במקום זה חול, זה עצמו טוב, זה הטובה בהתגלמותה. מעלת נחומיש גם זו היא מעלה גבוהה יותר. מה פירוש המעלה הגבוהה יותר? זה המעלה שמעין לעתיד לבוא, כשתראה שכל מה שעובר עליך שאתה חושב שזה רע, הכל לטובה. אז לעתיד לבוא אנחנו נראה שכל הרע שעבר עלינו, הכל לטובה. ראיתי בשם רבי נחמן מברסלב, אמר רבי נחמן מברסלב, אני לא ראיתי את המקור, ראיתי את זה רק במלקטים. אמר רבי נחמן מברסלב, אם אדם מאמין שכל המאורעות שעוברים עליו בחיים הכל לטובתו, הוא חי בעולם הזה מעין העולם הבא. אם אדם חי בעולם הזה בהרגשה שכל המאורעות שעוברים עליו הכל זה טוב, הכל לטובתו, הוא חי בעולם הזה מעין עולם הבא. למה? כי בעולם הבא אתה מברך על הרע, תברך ברוך הטוב והמטיב. למה? כי תראה שזה לא רע, הכל לטובתך. אמרו תלמידי רבי נחמן מברסלב, הוא התכוון, הוא לא כתב כל מה שיקרה לו, כל המאורעות שיקרה לו. מאורעותיו מתחיל מאלף ונגמר בתף. מאורעותיו, המאורעות שעוברות לו מאלף התף, יש לך מאלף והתף, באמצע מה יש לך? רע, זה נמצא באמצע. מאורעות היא מאלף והתף רע לך, אבל אתה אומר שהכל לטובתך, פירוש הדבר שהכל באמת, אתה חי בעולם הזה מעין עולם הבא, זה נחומיש גם זו. אומרים המפרשים, רבי עקיבא לא נקרא כל מאן דאביד רחמנא לתו אביד, הוא לא קיבל כזה כותרת. כשאתה אומר רבי עקיבא אתה אומר, אומר כל מאן דאביד רחמנא לתו אביד, אתה לא אומר ככה. נחום איש גם זו נקרא נחום איש גם זו. למה אתה קורא לו נחום איש גם זו? קרא לו נחום, נחום אמר ככה וככה. הוא קיבל את השם הזה כי הוא הפך את החיים שלו בעולם הזה לחיים שמעין עולם הבא. הוא נקרא נחום איש גם זו כי כל משהו המאורעות שעברו עליו בחיים שלו הכל היה לטובתו. עם אלה הדברים אומר הספר ים דרך יסוד נפלא ביותר, מבלי להביא את ההקדמה הזאת, הבאנו את ההקדמה הזאת רק כדי להסביר את זה. אומר הספר ים דרך, לעתיד לבוא אנחנו נביא קורבנות על הרע. היום אנחנו מביאים קורבנות על זה שנחלצנו מרע. מה נחלצנו מרע? חבוש יצא מבית האסורים, מביא קורבן. אחד היה בבית חולים, עבר ניתוח מהקפים, יצא בשלום, מביא קורבן. אדם עבר את הים סכנה, ספינה עם מה להישבר, הגיע בשלום לחוף מבטחים, מביא קורבן. עבר את הים, היה שם ספינה עם מה להישבר, עבר בשלום, מביא קורבן. על מה אתה מביא קורבן? היית בסכנה, יצאת מהסכנה, הגעת ברוך השם בשלום, אז זה אתה מביא קורבן. אז על מה אתה מביא קורבן? הקורבן בא על זה שיצאת מן הרע. אבל לעתיד לבוא שהקדוש ברוך הוא יראה לנו שכל רע שעברנו בעולם הזה היה לטובה, שכל מה שהקדוש ברוך הוא הביא עלינו הכל היה לטובתנו, אז אנחנו נביא קורבן תודה. אתה יודע על מה? לא שיצאנו מבית חולים, נביא קורבן שנכנסנו לבית חולים, נביא קורבן שנכנסנו לבית האסורים, נביא קורבן שהיינו בספינה, נביא קורבן על מה שנראה לנו רע. למה? כי לעתיד לבוא יתברר לנו שהרע היה הטוב בעצמותו. אם הרע היה הטוב בעצמותו, מביאים קורבן על הרע, לא רק על הטוב. היום אתה מביא קורבן שיצאת מרע, אבל לעתיד לבוא שיראו לך שהרע היה לטובתך, אתה תביא קורבן תודה על הרע שעברת, זה יהיה קורבן תודה. עם אלה הדברים אני רוצה להביא עוד נקודה נפלאה ששמעתי מהרבה רב ראובן קרלישטיין זכר צדיק לברכה, נמצא בספר החדש שלו יחי ראובן על ויקרו שיצא שבוע שעבר, מופיע רעיון, שמעתי את זה מפיו. ידוע ברמב״ם שאדם מביא קורבן חטאת, הוא צריך לסמוך על הקורבן, ואומר חטאתי, אביתי, פשעתי ועשיתי כך וכך ואני מתוודה. אומר הרמב״ם, היה קורבן שלמים, זה קורבן, אדם מביא חטאת, מה קורה בקורבן שלמים? אומר הרמב״ם, סומך בכל מקום שירצה מן העזרה ויראה לי שאינו מתוודה על השלמים, אלא אומר דברי שבח.
השלמים אין לך מה להתוודות, על מה זה בא? זה עושה שלום בין ישראל לאבים שבשמיים. זה לא בא לו על חטא ולא על אבון ולא על ביטול מתבסס, זה שלום. אומר רב ראובן, יש ראיה מבפסוק, נאמר לך אסבח זבח תוידו ובשם השם אקרו. מחה אסבח זבח תוידו ובשם השם אקרא, זובח תוידו, ואני אומר דברי שבח לקדוש ברוך הוא. מביא רב ראובן זכר צדיק לברוך רבנו יוינה בשערי תשובה, שער ג' אות י' א', אומר רבנו יוינה שאדם מצווה להתבונן בחסדי השם. מה? וזכרת, יש לו ראיה, הוא מעלה זיכרון חסדיו והתבונן בו, רבנו יונה, מילה במילה. מה ראיה? שנאמר וזכרת את כל הדרך אשר הליכך השם אלוקיך במדבר, וידעת עם לבבך כי כאשר ייסר איש את בנו השם אלוקיך מייסרך. ואומר דוד המלך והתבוננו חסדי השם. על מה הוא אומר? זיכרון חסדיו של הקדוש ברוך הוא. מה זיכרון חסדיו? על מה זיכרון חסדיו? על מה? כאשר יסר איש את בנו השם אלוקיך מייסרך, זה זיכרון חסדיו של הקדוש ברוך הוא. אומר רב ראובן, אם ככה למדנו מכאן שויולכך השם אלוקיך במדבר 40 שנה, ונאמר בפסוק ויענך ויריבך ויחילך את המן, זה פירוש הדבר חסדי השם. חסד השם שהוא מביא לנו ויענך ויריבך ויריבך ויחילך את המן, זה חסד. רק מה? אומר רב ראובן, תשים לב להבדל. הוא שמע את השאלה הזאת מפני הפני מנחם מגור, אבל הוא לא מביא את התשובה שלו, הוא אומר תשובה מעצמו. הפני מנחם מגור שאל בדוד המלך בתהילים במזמור קט"ז, מביא שתי פסוקים בהלל, מחר אין לנו הלל, קריוסו זו אילולו, אין לנו הלל, אבל בהלל שאומרים בכל ראש חודש ובכל חג, מה נאמר? צורו ויוגו אין אמצו ובשם השם אקרא. עוד פסוק, קויץ ישוע יסעסו ובשם השם אקרא. שאל הפני מנחם מגור, תשים לב, קויץ ישוע תסעו ובשם השם אקרא, באותו פסוק צורו ויוגו אין אמצו, נגמר פסוק אחד, ובשם השם אקרא פסוק נוסף. שאל הפני מנחם, למה בקויץ ישוע יסעסו ובשם השם אקרא בפסוק אחד צרה ויגון אמצא פסוק, ובשם השם אקרא פסוק אחר? הפני מנחם אמר תשובה משלו. אומר רב ראובן, ליבי אומר לי, והוא נאה הדברים למי שאמרם, ליבי אומר לי, מאוד קל לבן אדם כשיש לו ישועה לשיר בכל השם. ברוך השם, בן אדם עשה עסקה, הרוויח 100,000 דולר יותר ממה שהוא חשב, בבסוט מאוד, קויס ישוע יססו ובשם השם אקרא, מאוד נחמד. מתי צורו ויוגו אין אמצו? שבן אדם נמצא בצרה, אומר לנו רבנו יונה, אתה צריך להודות על הצרה. איך תודיע על הצרה? אומר דוד המלך, צורו ויוגו אין אמצו, צריך לעשות הפסקה. תתבונן, והתבוננו חסדי השם, אז תודה לקדוש ברוך הוא כאשר ייסר איש את בנו, השם אלוקיך מייסרך. אתה תודה על הקטע הזה, כאן יבוא חוי ועשה יודוי. אם ככה, לכן נאמר, קויס ישוע יססו ובשם אקרו, פסוק אחד, צורו ויוגו אין אמצו, הפסקה, ותתבונן והתבוננו חסדי השם, במה? כאשר השם אלוקיך מייסרך, כאשר ייסר איש את בנו, תודה לקדוש ברוך הוא גם על הקטע הזה. עם אלה הדברים, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, אני רוצה להגיע אל פורים. אין לנו מחר הלל, אבל קריאוסו זו הילולו, קריאת המגילה זה ההלל. רבותיי, יש לכם כל כך הרבה צרות בתוך מגילה אחת? קראתם אותה הערב, תראו 9 שנים, משנת 3 למולכו עד שנת 12, כולו מגילה אחת שכל כולה צרות, ותראו עם מי. רבותיי, באותו בין 3 שנים למולכו, החליט לעשות משתה. רבותיי, משתה 180 יום. שמעתם פעם משתה 180 יום? אחרי שבת, בן אדם לא יכול, רק מוצאי שבת, קצת קוסטי, מלוגמה. קצת, בקושי נושם. אחרי סעודה שלישית, הוא עולה בחזרה אחרי ערבית, אם אין לו מעלית, הוא עוצר כל חצי קומה. אכל, רק בחורף, גמרת לאכול באחד בצהריים. ב3:30 כבר נטלת עוד פעם ידיים, מי יכול ב-180 יום משתה, 180. נו, מגיע אחרי 180, ושתי אומרת לו, לא רוצה לבוא למשתה, לא רוצה לבוא למשתה. בן פורת יוסף, הורגים אותה, מי נותן לו עצה להרוג? ממוכן. מה זה, יש בתי משפט, יש בתי... שום דבר, אומר לעזוב אותך, בגץ, אתה יודע מה זה. אחד הביאורים שאומרים, למה קוראים 11 שמות, את כל השמות של 10 בני המן?
קוראים בנשימה אחת, כי אם תעצור באמצע, בגץ יוציא לך צו לעצור את ההריגה. לכן לא עוצרים, ישר יורים אותם, איך השמות, איך, בלי הסקה. אחרת בצלם יוציא לך איזה צו עיכוב יציאה. הוא אומר, עזוב, תדה, בנשימה אחת תגמור את הכל טיק טק. טוב, ברוך השם, גמר, אומר לו המן, עזוב אותך בתי משפט, אתה תלך, תעשה כביש עוקף, תגמור את העניין הזה, צ'יק צ'ק, תעשה... לא, שמע, אומרים חזל, תראה, כל זה היה בשביל הומון בעצמו. כי מה צריך לאיזה בית משפט, גם אי אפשר להרוג את הומון. אמר, תלו עליו, מה זה תלו עליו? הוא ייתן להרוג אותו, היועץ המשפטי לממשלה, מי ייתן להרוג אותו? צריך לחיים את המצווה של תנו לחיות לחיות, איך אתה יכול להרוג אותו? צריך לצאת, זה חוק שוויון לזכויות, יש לזה כללים לפרוצדורה. אז מה עושים? עוקפים בגז, למלך יש שיטה עכשיו להחליט לבד. נו, ברוך השם, כל ההחלטה של ושתי שנתן ממוכן, הוא היועץ, הכל בשבילו, בשביל הומון בעצמו. נו, ברוך השם, היה רווק אחשוורוש הזה בן פורת יוסף, היה אלמן, כמה שנים היה אלמן? משנת 3 למולכו, עד שמצאו לו את אסתר. מתי אסתר התחתנה איתו, מתי זה היה? בשנת 7. כמה שנים היה בשידוכים? 4 שנים. 4 שנים בשידוכים. היום היו עושים לו עצרת התוארות בעמוקה. 4 שנים, ליל פורים, היו עושים לו תפילה מיוחדת בכל בתי הכנסת, 12 בלילה, תיקון. 4 שנים הבחור בשידוכים, לא מוצא שידוך. אני מה זה? נו, ברוך השם. הגיע אסתר בת אביך אל דוד מרדכי. יתומה, אין לה אבא ואמא. בת כמה הגברת במפורט יוסף? 75, במפורט. לא מצא שום דבר אחר, רק כרטיס קשיש. 75, אין משהו בן. 25, נכון? הוא כבר היה מבוגר, אלתר מוכר, בסדר גמור. אבל הבחור מבוגר עם תנאים טובים שהבחורה לא צריכה לתת עירה. אפשר למצוא לו שידוך, ברוך השם, כסדית או מדיינית או... מקודו עודו ועד קוש במפורט יוסף, חצר לו מדינות. או, מצאה אחת חן בעיניו, 75. רבותיי, אשתו של מרדכי, מאומצת של מרדכי, כל השיטות. מביאים אותה לבית אחשוורוש, בן פורת יוסף. היא היחידה שמוצאת חן בעיניו. מתי חתונה? התרצו הצדדים בחודש טבת, בשנה השביעית, התחתנו ברוך השם. חודש טבת. רבותיי, כמה שנים מרדכי יושב בשער המלך? אתם עושים חשבון כמה הוא ישב בשער המלך? מרדכי יום יום יושב בשער המלך, יום יום! כמה שנים? כמה? למה תשע? למה? שבע. למה שבע? בשנת 7 למולכו לקחו אותה. בשנת 12 נגמר האפיין. כמה זה משבע עד 12? 5 שנים. 5 שנים מרדכי כל יום ליד שער המלך. אתם יודעים מה זה? מרדכי! אתם יכולים לתאר לעצמכם מי מרדכי? מרן שר התורה רבי חיים קניבסקי, מרן שר התורה בר לב תימן, יושבים בשער המלך לפני אחשוורוש, ראש הסנהדרין. למה? יש גברת אחת, גברת אחת נמצאת שם, הוא צריך להשגיח עליה. יום יום הוא יושב בשער המלך, עושים לו בודקה, הוא לא הולך לבית מדרש, הוא חייב לראות מה נעשה בילדה הזאת. לא היינו עושים איזה עצרת התעוררות באמצע? ביזיון כבוד התורה, גדול הדור יושב ליד השער, גדול הדור לא עם ביזיון צריך לשבת ליד שער המלך. מה קרה? לקחו אותה. מה יעזור לך משהו שתחכה שם? מה אתה חושב? היא תעשה לך בוקר טוב מהחלון? מה אתה מחכה שם? אני לא זז מפה, כאן אני יושב. כמה? 5 שנים, יום יום, קיץ, חורף, סתיו ואביב, שם הוא יושב רבונה. 5 שנים, אתם הייתם מסוגלים, לא מתייאשים. כל היום ישב שם, לא זז משם. מה חשבת ביקור ודפק כרטיס הלך? זה לא הסתדרות. ישב שם כל היום, ליד. 5 שנים ישב שם. רבותיי, אתם יודעים בשביל מה הוא ישב שם? כיוון שבקטן ותחש היו השומרים. כתוב בחז"ל, כך מביא אלשיך. בא אליהם הומון, אמר, חבר'ה, אני רוצה להיות חשברוש. אני אתן לכם קצת כזה של ציאניד. אתם תשימו לו בקפה, תגיד לו, תשמע, הבאנו לך מיוגוסלביה שקית תה מיוחדת. תנו לו לשתות, תחסלו אותו, אנחנו נשדרג אתכם. כך כותב אלשיך. ההצעה הזאת להרעיל את אחשוורוש הייתה של הומון. הוא מציע הצעה. מרדכי יושב בשער המלך, שומע בקטן ותרש, רוצים להרעיל. מה הוא עושה? הולך ואומר לאסתר, אסתר אומרת לאחשוורוש, כותבים את זה בספר הזיכרונות, ברוך השם.
רבותיי, אז מי העלה את מרדכי לגדולה? מי העלה את מרדכי לגדולה? המן בעצמו. בעצה שהוא נתן להרעיל, בקטן מטר יש מים, שומרים, שם בית, מה, שון שם בית הולך להרעיל? מה יש לשם בית? השכל שלו כזה קטן, מה יש לו רעיונות להרעיל? מה אכפת להם שיהיה לחשבי ראש? אכפת להם החשבי ראש שהוא מון, זה אותו דבר בשלם. מה אכפת להם? לשם בית אכפת מהרמטכ"ל? אחד מהמטכ"ל זה מאורת הקרבים, מאורת נחשים, שם אכפת כל אחד מי הוא. מה זה אכפת לו? לשין בית אכפת מי המנהל פה? הוא מוני, ההוא, מה אכפת לו? בא המן, אמר, חבר'ה, תשימו קצת רע על אחשוורוש, בעזרת השם, אנחנו נשדרג אתכם, אתם תהיו, נקים לכם חברת שמירה, אתה תהיה מנכ"ל של חברת שמירה. ברוך השם, הרעיל אותו, מה עשה? מזה לבד מה שהמן נתן את ההצעה להרעיל, זה עשו בקטן ותרש, זה אמרו לאסתר המלכה, נכתב בספר הזיכרונות, ומזה התחילה הגדולה של מרדכי. רבותיי, 5 שנים יושב שם. אחרי 5 שנים יושב שם. אומרים חז"ל, תארו לעצמכם, יוצא את הגזרה של המן, אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן. איזה דברים? הקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה, כך אומרת הגמרא במסכת מגילה. מקדים רפואה למכה, קודם יש בקטן ותרש, רושמים את מרדכי בתוך הספר, ועכשיו, אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתה. מה הוא עושה? נותן הצעה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אומר הגאון מווילנה, הייתה לו החלטה להשמיד אותם ברוכניאס, ולאבד את הגוף, לשרוף אותם, להרוג אותם, ולאבד אותם, לשרוף אותם, כי לא יישאר זכר מהיהודים, הצעה שלו. יוצא את ההצעה לרחובות, רבותיי, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. מי יגיד לו? בעל החלום יגיד לו, אליהו יגיד לו, אלה אמרו לו. תארו לעצמכם, קורא מרדכי לאסתר, אומר, גברת, בבקשה להיכנס אחשוורוש. אומר, מה קרה? זה בעוד שנה, בחודש אדר, עד עשור הכלב ימות או הפרוץ ימות. מה דחוף עכשיו? עכשיו! עכשיו מיד ללכת! אם אחרי שתחרישי בעת הזאת, רבע כבר, עכשיו ללכת, מחר בבוקר. אומרת אסתר, אני לא נקראתי לבוא למלך זה 30 יום. אני, אתה יודע שמי שבא בלי רשות מת. מה? עכשיו, גברת, עכשיו? רבותיי, היא מגיעה דחוף עם השרביט. חשברוש חוטף שבץ. חודש ימים הוא לא ראה אותה. חודש ימים לא ראה את הגברת. פתאום הגברת באה. מה קרה? אסתרקה, מה קרה? אני צריכה ישיבה דחופה. דחופה, משהו, SOS. מה קרה? אתה והומון ואני. דחוף. וואו, הוא נכנס ללחץ. בן פורת יוסף, בא אישה, רוצה דחוף, פגישה, קבינט, מוכנה לסכן את החיים שלה. מיד אומרים לאמן, היום משתה. מגיע משתה, מה קרה, אסתר ווסוויסטר, מה קרה? אומרת, שמע, אני מבקשת, מחר, עוד משתה, מחר, בעזרת השם, יוד. ומחר, אעשה כדבר המלך. מה קרה? הם כבר בן פורת יוסף נשואים 5 שנים. כל יום הוא שואל אותה, תגידי, את נראית לי פרסית. לא, את נראית לי מקוש. לא, את לא מבוליביה? לא, משוודיה? מאיפה את? יונייטד סטייטס? לא. מאיפה את? לונדון? לא. מאיפה את? מפח השפעה. אני מויצו. מצאו אותי בויצו וגידלו אותי, אני לא יודעת מי אני. מצאו אותי, כתוב, מצאתי פתק. גידלו אותי, זה נמצא באלה שעוסקים באימוץ. אתה רוצה, תפתח את התיק שם. אני לא יודעת מאיפה. השוק, השטוקי, טופי, הכל. היא לא יודעת מאיפה היא. 5 שנים אלצהיימר, בחורה בת 75 לא יודעת מאיפה היא. זה יכול להיות, אם יש לך אלצהיימר, אתה לא יודע מאיפה אתה. מה זה לא יודעת מאיפה את? מה, לא ביררת איפה את? מאיפה את? מי הורים? היא לא יודעת. לבייסטיש גורניש, לא יודעת שום דבר. טוב. אבל מה? מחר אעשה כדבר המלך. נזכרתי, אחשוורוש 5 שנים שאלת מי, מחר אנחנו נדע, יש תגלית, מחר, איקונו, מחר יש הודעה, מאיפה אני בא? רב צון, אז למה למחר? את לא יודעת, יהודי מבוגר יכול להיות לא יחיה עד מחר? את רוצה שאני אמות עם המתח הזה? תגידי לי מי את, הנחה למדינות עשה, הוריד מיסים, הוא חשב אולי מישהו יבוא להגיד לו תודה רבה, אסתר משלנו, אסתר, שום דבר, הוריד מיסים. אף אחד לא בא, אף אחד לא אמר לו תודה רבה, שום דבר. היהודים בין כל לא משלמים מיסים אף פעם, נו. אז למה יגידו לו תודה רבה? גמרנו, נו, אז אין תודה רבה, אין מיסים, גורניש. מחר אעשה כדבר המלך. רבותיי, בעל היין הולך לישון רגוע בלילה הזה. בעל הולך לישון.
אשתו 5 שנים מעלימה, היא לא זוכרת. פתאום קפץ לה, היא נזכרה. מחר היא הולכת לחשוף את המידע בפני המן והחשברוש. מה כל כך דחוף להגיד את זה בפני המן? אם זה סוד כזה, עד 5 שנים את שומרת את הסור הכמוס, את לא יכולה להגיד אותה עכשיו בארבע עיניים וחשברוש? קיבלתי מברק, אני מבוליביה. תודי, לא, מחר אעשה. נו, הוא מסוגל לישון? הוא מסוגל לישון? כל הלילה עובד, מי יודע מה מתכננים לו? אלה השניים לעשות. בלילה הוא נדדה, שנת המלך. המלך לא יושן. הוא יכול לישון? הוא יכול לישון, הוא בלחץ אומר, מי יודע מה הם הולכים לעשות לו אלה השניים. מוריד את הכתר, אסתר דוחפת את הכתר ליד, כך המן, שיהיה לידך הכתר. מוזגת יין. מה, אולי תופרים לי תיק, מחר בבוקר אני זיכרונו לא לברכה, מי יודע מה יש להם תוכניות. אולי מחר עושים ליפוץ של השניים, הוא לא מסוגל לישון. עולה למיטה, אומרים חז"ל, בא מלאך מיכאל, הופ, למטה, טרח, נפל על המיטה. אומר, מה זה, מה זה? מה זה? עולה למיטה, אומר, יכול להיות אולי סחרחורת מהלחץ. עולה למיטה, רק עולה, הופ, טק, עוד פעם מפיל אותו. מה זה? עולה למיטה, עוד פעם. כמה זה לקח, אתם יודעים כמה פעמים היה ככה, הלוך חזור, הלוך חזור, אתם יודעים כמה היה? 166 פעמים מיכאל עושה לו הופ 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 הופ. פלא שהוא לא שבר את הגן הירחיים. יש סיבה למספר הזה? יכול להיות שהגיע הבוקר. 166 פעם טק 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 טק. אחשוורוש נכנס ללחץ, אומר, בטח הכניסו לי איזה סם שעושה סחרחורת. עושה סחרחורת. הולך לעיר באמצע הלילה את שר המשקים ואת שר האופים ואת שר... כולם תבואו לפה. מה היה ארוחת ערב? אמרו לו, מה אתה רוצה? קיבלת ספגטי. מה? כולה ארוחת ערב. מה קרה? ספגטי גבינה צהובה. מה הלחץ? היה תפוחי אדמה מוחרמים עם מיונז. נו, גמרנו, מה אתה רוצה? מה היה לשתות? כוס תה. אומר, אני כולי סחרחורת, נופל מהמיטה כל הזמן. האם אתם הכנסתם לי משהו, אני יורה בכם. אומר, אנחנו הכנסנו לך משהו, מה אתה רוצה? בוא נראה, אסתר אכלה אותו ספגטי, גם המן היה שם, שלושה אכלתם אותו דבר, בוא נראה. אם גם הם נופלים מהמיטה, סימן באמת היה בתוכו משהו, תראה איך הוא תביא אותם. הולכים לאסתר, נכנסים, דופקים בלילה, 4:30, גברת, מה איתה? היא אומרת תהילים, למנצח עליה אילה את השחר, היא מתכוננת מחר למפגש עם אחשוורוש, למנצח עליה את השחר. בסדר, היא מתפללת, היא לא נופלת מהמיטה, היא על הכיסא. איפה רומון? הולכים לחפש את אומון, איפה הוא נמצא? פתח נגריה בחצר, דופק, מסמרים. הלו, באים שר הטבחים, שר העוברים, לא, הלו, אחשוורוש, אתה דפוק. כולם בסדר. זה דופק מסמרים על עץ, וזאת מתפללת הגברת. הבעיה שלך בראש. תפתחו ספר הזיכרונות, הולך להיות פה משהו. זאת מתפללת, הוא תולה עצים, יש פה איזה משהו, ואני נופל מהמיטה כל הזמן. מה הולך פה? הם מכינים עצים, זאת מתפללת, מה קרה? נגריה בשתיים בלילה, אין לו מה לעשות? מה קרה? אומר, בטח, הם הולכים לתכנן משהו וכולם יודעים ולא אומרים לזה מאחורי הגב. למה? כי אני בטח לא שילמתי למישהו ואז אף אחד לא רוצה לעשות לי טובות. תפתח את ספר הזיכרונות, פותחים את ספר הזיכרונות, התברר מה נעשה, מרדכי הציל אותך, ככה? מהר צריך לשלם לו. מי בחצר? נו, מגיע הומון. קוראים להומון, מגיע, פחד פחדים. שואל אותו אחשוורוש, ערב טוב לך, 4:30 בבוקר, מה אתה עושה בחצר? אתה מרשות הטבע והעתיקות? מה אתה עושה פה 4:30 בבוקר? מה? נו. אדוני אומר לו, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? אין, מה? מה? אני רוצה לשאול אתכם, אם מישהו היה בא למלך, יש פה היום מלך, אין פה שום דבר. אבל תראו, מישהו בא למעמד, אני לא יודע מי. נגיד שיש פה בארץ ישראל מלך, נגיד. הוא מגיע, קורא לו המלך, תגיד, אני רוצה לתת למישהו מתנה, אני חייב לו את החיים שלי, תגיד לי מה לקנות, מה לתת לו? אדוני, אם אתה בנך עם חבר שלך, שואל, תגיד, מה, אני רוצה לתת מתנה למלמד שלי. רוצה לתת מתנה למלמד של הבן שלי. לא, אז זה ברגע אחת, אבל רוצים לו צ'ק 1,000 שקל, זה רוצה יותר טוב לכל הדעות, הכל בסדר, זה עולה לך ברגע. אבל אם אתה רוצה לתת מתנה לראש העיר, נו, אתה לא אומר 1,000 שקל. א' כל זה היה עבירה על החוק הלבנת הון. אתה צריך להביא את זה מה שנקרא בסיבוב.
להביא לו מתנה, להגיד לו שמזמינים אותו לתערוכה בארצות הברית, ולשלם את הכרטיס, יש מה שנקרא, יש דרכים איך נקרא לשדרג את המתנה בלי שירגישו, שיהיה חוקי. אבל יש דברים שאתה לא עונה אותם על השליפה. על הרגע יש לך תשובה בכיס, מה לעשות, טק אתה שולב? לא, אז מה אתה חושב על זה? שואל אחשוורוש את המן, תגיד, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? הוא לא ממצמץ בכלל. לא אומר, תגיד, יש לו כסף? אין לו כסף? הילדים שלו גרים בדירות שחורות או בדירות קבע? הוא יש לו עבודה? מה המשכורת שלו? תגיד, אשתו בריאה? לא בריאה. מה? הוא לא שואל מי, לא שואל מה, ישר. איש אשר המלך חפץ ביקרו תחת יורה. יד מישהו סור שרחב על המלך, כובע כתר, ישימו לו בגדים, טק. מאיפה יצא לך כזה תשובה מהשרבות? בילמתי. רגע, תחשוב רגע, מרגע. מה הבן אדם? אולי יש לו שיניים, אתה צריך לעשות לו שתלים. מה אתה בלי שלו? הוא יחייך בלי שיניים. לא, זה נראה לך נורמלי. מסור עם כתר על הראש בלי שיניים. מה הוא פרסומת לבמבה? תשאל מי הבן אדם, תחשוב, אולי לא. ניקח אותו לרופא, נעשה לו שתלים, עוד שיבוב, נעשה לו שיבוב ברחבי שושן הבירה. ישר, יש לו תשובה מהמותן. איש אשר המלך חפץ ביקרו, יביאו נבוס רחב עליו המלך, כל הציבור, ככה. מה זה, מאיפה זה בא? אומר אחשוורוש, תראה, זה יוצא לו מהכיס. זה כבר יושב לו בכיס, אתה יודע כמה זמן. מה קרה? הרמקול רואה את זה בגלל שאני רואה, הרמקול בסדר. רבותיי. הלו. רבותיי. רבותיי, שימו לב, הוא מיד חושב מה לעשות באיש המלך, הוא מיד יש לו תשובות. רבותיי, מיד קח את הלבוש ואת הסוס והסקל למרדכי היהודי, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. מה הולך כאן? רבותיי, שימו לב, מתחילת המגילה ועד סופה כמה צרות כתובים מאחורה. לוקחים נערה יהודייה, מכניסים אותה לבית של אחשוורוש. האבא שלה, הבעל שלה, המאמץ שלה, צריך לשבת שם על איפה? צריך לשבת בשער המלך כמה שנים? צריך לשבת משנת 7 למולכו, 5 שנים הוא יושב שם למרגלות הארמון. ראש הסנדרין, אחד מראשי הסנדרין, יושב שם כמה צרות. אחרי זה באה הגזרה של המן, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. יוצאים שלוחים לכל רחבי העולם. איזה בחיות, איזה דמעות, יהודים יודעים, אין להם יותר מה לחיות 9 חודשים. הכל נגמר. וברגע אחד הכל משתפר, ברגע אחד הכל נהפך לטובה. ללמד אותנו שהיסוד הגדול של הפורים, מהו היסוד הגדול של הפורים? שאדם ידע שאין מושג כזה של רע. לא רק שכל מן דעביד רחמנה לטב עביד, אלא גם זו לטובה, שכל מה שאתה עובר רע הוא טוב בעצמותו. ולכן הכל התבטל, כל ספרי הנביאים התבטלו וכל ספרי הכתובים התבטלו. מה יישאר לנו מגיל הססטר? מאותו יסוד שכל הקורבנות התבטלו חוץ מקורבן תודה. למה? כי קורבן תודה לעתיד לבוא, על מה תביא תודה? תביא תודה על הצער שהיה לך, תביא תודה על העוגמת נפש שהייתה לך, על הצרות שהיו לך, על הבית חולים ועל הבית האסורים, על זה תביא קורבן תודה. מה המקור לזה? המקור לזה קריאתה, זוהי הילולה, ההילולה שאנחנו נהלל הקדוש ברוך הוא פעמיים, א' כל בקריאת המגילה בערב, הפעם השנייה קריאת המגילה בבוקר, ושני הדברים האלה יביאו לנו בעזרת השם את הישועה. אנחנו אוטוטוט נכנסים כבר לחצות לילה, החצות לילה הזה מביא אותנו בעזרת השם לעבודת הבוקר של קריאת המגילה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שלכולם יהיה רק שמחות, וליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר, שהקדוש ברוך הוא יביא בעזרת השם רפואה לכל החולים ופרנסה לכל שצריכים פרנסה, ויפקוד הקדוש ברוך הוא את כולם בזרע של קיימה, וישלח רפואה שלמה למורנו ורבינו רבי יעקב בן מרים בן גיטל, שמחר עובר ניתוח, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישתח את השליח הנאמן להביא לו רפואה שלמה. וכאן המקום להודות לכל האנשים שתרמו את התרומות לרמקולים, אבידן בן ציוויה, מנחם אדן בשולמית, איתן בן מרים, ברכה והצלחה לישכר בן רבקה, סיווג הגון לגאולה בת קרמלה, זרע של קיימה לעידן בן שלום ושרה אורה בת קרמלה, ובעזרת השם ימלא השם את כל משאלות ליבנו לטובה, אמן ואמן.